אברהם הוא פיזיותרפיסט מוסמך שיציג בפניכם מערכת שיקומית חדשה וייחודית לכף היד, שהוא פיתח, יש לציין. המכשיר הזה הוא כולו תוצרת פיתוח כחול לבן, כמו שאמרתי, ונחשב לאחת המערכות המתקדמות ביותר בעולם. תכירו את המדיטאץ', נכון? אתה מודד אותו שלום. בדיוק, את המכשיר. שלום. אז מה זה המערכת החדשנית הזו? כעיקרון זה מערכת שפותחה לצורך שיקום כף היד, לצורך שיקום בלבד, שמורכבת בעיקר משתי מרכיבים חשובים. מרכיב אחד זה כפפה מאוד ארגונומית ונוחה להלבשה. כן. מרכיב השני זה התוכנה המקצועית שיקומית, שמאפשרת לנו לבדוק ולטפל ולעקוב לאחר התקדמות המטופל. אז לפני שאתה ממש מראה לנו מה הכפפה עושה, תסביר לנו למי בדיוק, לאיזה מקרים של שיקום בדיוק היא מיועדת. כעיקרון, אנחנו יודעים שמחלות נאורולוגיות, אורתופדיות שונות, כמו אירוע מוחי או טרשת נפוצה, פרקינסון, שיתוק מוחין או נפגעי עמוד שדרה, ואפילו ניתוחי כף היד סובלים מההפרעות בתפקוד התקין של כף היד. Mm-hmm. לכן דרך המערכת אנחנו מצד אחד יכולים לבדוק את המרכיבים התנועתיים של כף היד, למשל תפחי התנועה, האם יש איזו הגבלה או בעיותיות בתפחי התנועה או לא, או אפיון של התנועה. אז בעצם מה שהכפפה הזאת עושה, היא אמורה, כשכף היד נפגעת ממגוון מאוד גדול של סיבות, היא מחזירה לכף היד את התנועתיות שלה כמו שהיא אמורה להיות במקור. היא מאפשרת למטופל לעבוד על הליקויים האלה, לעבוד על הבעיות האלה, על מנת לשפר אותם, ועל ידי שיפור של האלמנטים האלה לשפר את התפקוד היומיומי, את התפקוד החיי היומיום. אז בוא תראה לנו איך היא באמת עובדת. פה למשל אנחנו רואים משחק אחד, אגב, התוכנה השיקומית מבוססת על תרגילים שאנחנו עושים אותם בצורה של משחקים מאוד מאתגרים על מנת לאתגר מטופל. Mm-hmm. כך שיהיה טעם טוב קודם כל למשחק וגם שימשיך בתרגילים בצורה אינטנסיבית. כן, שזה גם יקצת יתחבר לו למקום קצת של כיף, אז אנשים נכון, בכלל... נכון, שגם מאתגר, שיוכל okay. להמשיך ויהיה באופן אינטנסיבי. מה זה, אני רואה את הקווים שם זזים, זה אתה מזז אותם? נכון, זה פה אנחנו רואים בעצם כף יד, שפה אני יכול לבחור קודם כל על איזה אצבעה לעבוד. אם יש לי בעיה באצבע אחת או שתי אצבעות, okay. אני יכול לבחור על מה מעוניים לעבוד. בוא נגיד, אני לוקח רק ארבע אצבעות לצורך הדוגמה לבדוק אותה. ואז הקו שזז מראה לי באמת האם אני עובדת על טווח תנועה מלא. בין היתר. נגיד שיש לך בעיה ביד ואתה מצא, כבר עברת מסך. בין היתר, אני הגעתי עכשיו למסך. נגיד שיש לך רק טווח תנועה מוגבל, אז הייתי רואה את הקו יורד רק חצי דרך? אני רואה בעצם כמה אני יכול להזיז. אוקיי. המערכת מאוד מאוד רגישה כך שאפילו יש לי מילימטר אחד של התנועתיות, אני יכול לזהות את המילימטר אחד. מה זה, משחק מכוניות? פה זה בעצם אנחנו רואים איזה מכונית שאני שולט בה דרך ההתפעות שלי. אוקיי. עצם המשחק בעצם... אתה המכונית הצהובה. אני הצהובה, נכון. בוא נתחיל לשחק, נדבר תוך כדי שאתה שם במרוץ המכוניות. עצם המשחק אומר לי, מה אני צריך לעשות על מנת לשפר את התנועתיות שלי, המוטוריקה שלי. אופ, תאונה, אופ. רגע, מה אתה עושה עם היד כדי שהיא תיסע? אם אני מכופף את האצבעות, המכונית יורדת למטה. אם אני פותח, עולה למעלה. זה בעצם הכביש שמדריך אותי בעצם, מתי אני צריך לפתוח ולסגור את האצבעות שלי, ובאיזה אופן אני צריך לעשות, באיזו מוטוריקה. אוקיי. באיזו מוטוריקה אני צריך לעשות. זאת אומרת, הפתיחה והסגירה של האצבעות מחליטה איפה המכונית תנועה. ובעצם יש הרבה אלגוריתמים שיקומיים מאחורי המשחק, כך שמדריך אותי מצד אחד מה אני צריך לעשות, מתי אני צריך לכופף, באיזה אופן אני צריך לכופף, באיזה מהירות אני צריך לכופף, כך שנותן לי את היכולת לבדוק על היכולות המוטוריות שלי. בעצם זה פותר בעיה, אחת מהבעיות לפחות בעיניי, זה שאנשים לא כל כך בא להם לעשות פיזיותרפיה, זה משעמם להם. בהחלט, נכון. וכשהם באים הביתה בכלל לא בא להם לעשות את זה. את זה הם יכולים גם לקחת הביתה, או שזה רק צריכים? בהחלט, אחת מהמטרות הכי עיקריות של הפיתוח כך, שגם בנוסף לטיפולים שמטופלים מקבלים בבתי חולים בקליניקות, הם יוכלו לעבוד גם בבית. Mm-hmm. כך שיעבדו מתי שהם רוצים וכמה שהם רוצים. לכן פיתחנו תוכנה ייעודית לצורך שיקום הבית, שמטופל יכול לעשות לבד בבית, לעשות כל הטיפולים. זה חייב לבוא יחד עם טיפול פיזיותרפיסטי, או שזה מחליף את הטיפול הפיזיותרפיסטי? עדיף מאוד לשלב. הוא לא בא להחליף טיפול פיזיותרפיה, אלא בא לשלב, ועל ידי השילוב אנחנו מקבלים תוצאות הרבה יותר טובות. בדקתם אחוזי הצלחה של ה... בוודאי, יש אחד המחקרים שפורסם בעיתון בריטי מאוד מכובד, על שם מחקר פיזיותרפי בינלאומי. Mm-hmm. בודק את יעילות הטיפול על ידי המערכת,
ואנחנו, ותוצאות המחקר הראו שיפור משמעותי באלה שהשתמרו מערכת ולעומת אלה שלא. תשמע, ולא רק בגלל שזה גורם לאנשים לעשות את זה, מה שהרבה פעמים חייבים להודות, בבית אנשים מזניחים. בהחלט, אני צריך לציין גם, אחד מהאוכלוסיות שלנו זה הילדים, שיש לנו כפפות מגיל 4 והלאה, ילדים שיש להם בעיות במוטוריקה העדינה של האצבעות, או ADHD, הפרעות קשב וריכוז, או שיתוק מוחין מצד אחד, וגם אפילו אם יש איזו בעיה מסוימת, להסתדל לבד בבית, יש שיקום מרחוק. אתה ממציא של המכשיר הזה, נכון? כמובן, אני חלק מהחברה, בחברה יש צוות, גם מהנדסים. מאיפה בא הרעיון הזה? הרעיון זה תוצר של הרבה שנים של ניסיון וכן הלאה. כמובן, יש פה מרכיב גם של אלקטרוניקה ומחשבים, אז הצוות כולו אנחנו... צוות מנצח. הצוות מנצח. תודה רבה לך, אברהם כהן. בבקשה.